Yerushalayim Iluva. יש נהגים שלא כל כך מקבלים בהבנה את המצוות האלה, כן? אבל יש כאלה לא מבינים מה הם רוצים מהם בכלל. יש כאלה נועלים נעילת דלתות אוטומטית. אני בא ממקום שנקרא קריית ביאליק, חיפה והקריות, ו... יש לי שני הורים שפשוט מאוד החליטו שהם אומרים, כן, שחבל שהביאו ילדים והכל, ולהיפטר מהילדים, ושנהיה במוסדות כל החיים, אני ואחי הקטן. התעללו בנו כל החיים, לקחו אותנו למוסדות, לפסיכיאטרים, לפסיכולוגים, עשו אותנו משוגעים, בבית היו מתעללים בנו, מכות, קללות, איומים, מה שאתה לא רוצה, ולקחו אותנו לכל מיני מטפלים וזה, מגיל 5 לקחו אותי, האמא היא עובדת סוציאלית, תחום התמחות ילדים, פקידת צעד לנוער, מעיפה ילדים מהבית, על ימין ועל שמאל. כמה שדיברתי איתה והסברתי לה, אין עם מי לדבר. חינם באהבת ישראל. כל שקל זה עוד דיסק, עוד יהודי, עוד קידוש השם, עוד תשובה, עוד גאולה. יישר כוח, פרנסה טובה. והם טוענים בעקשנות שאני חולה והכל, והם בעצמם היו אלימים אלינו, לי ולאחי הקטן. ואחר כך, אחרי שהם הוציאו אותי מהבית, אז הם אמרו שהאח הקטן אלים אליהם. וככה הם היו... קיצור, 10 שנים אני כבר, למעלה מ10 שנים אני נקי, תודה לאל, תודה לבוא העולם. בזמן שהייתי מטרופות, הייתי מקיא ויושן ולא מתפקד, ובכלל אין לי את המחלות בכלל, ראיתי את התיק, עברתי הכל התיק, אני מאמין באמונה שלמה שאין לי את, אין לי את הדברים האלה. וקדוש ברוך הוא ריחם עליי, הוציא אותי מכל הצרות האלה, מכל הבית חולים, כל התרופות, לא נתן להם להחזיר אותי, ורק גלוי וידוע לפניו יתברך. כמה פעמים הם ניסו להחזיר אותי לזה, לבית חולים, לתרופות, כמה הם לקחו אותי לרופאים, אני מדבר בשנים האחרונות. ועד היום הם מתעקשים שאני חולה, הוא חולה, עד היום, זה משהו, מדברת עם העובד סוציאלי בירושלים עד היום, שתכי אותו לתרופות, לבריאות הנפש שיקבל תרופות, למרפאה של הפסיכיאטרים. זה משהו טירוף, לא נראה בעולם כדבר הזה. אולי הקדוש ברוך הוא ירחם עליי בזכות זה שאני אחלק דיסקים, אולי אני אצליח לעשות לפנים משורת הדין ולהגביר רחמים וחסדים, אולי יבטל מעליי את הגזרות קשות לרעות, ולפחות יהיה לי בן אחד, לפחות אני לא אקרא. מי שאין לו בנים עכשיו מת, מה הוא חי? הוא גדוע, הוא קרוט, גמרנו. אין לו עולם הבא, אין לו המשך. אז למעשה אתה מחלק דיסקים שנמצא בקורה? מחלק דיסקים שהוא, קודם כל שיחזרו בתשובה כמה שיותר כמו שאני חזרתי, להרבות תורה וקידוש השם. אבל אני אומר, אולי על הדרך, אולי על ידי זה, יהיה לי גם ישועות לצאת מהמצב הזה, שאני לא, שאני אוכל להתחתן להקים בית, כי בוא נגיד לדברי... אבל זה לא נראה לך אבסורדי שאתה מחלק דיסקים בשביל למצוא בחורה? אני אגיד לך מה אבסורדי, אבסורדי זה שההורים שלי ירצו לעשות אותי ככה ויטענו עד היום שאני חולה ויגידו כל החיים תהיה בבית חולים כל החיים, וזה אבסורד שההורים שלי, אני צריך להילחם נגדם בבית משפט. אני אומר, אני רוצה למצוא בחורה טובה, בת ישראל, יראת שמיים,
אישה טובה שתבין את המצב ופשוט מאוד תתחתן איתי ואני אוהב אותה, היא תאהב אותי אני אשפיע אהבה, אקבל אהבה, יהיה לי בנים, אני מאוד אוהב ילדים, אני משוגע על ילדים ולא משוגע כמו שכותבים עליי בתיק, אבל משוגע מבחינה חיובית אני עוד תחזיק ילד בידיים, אני מחבק אותו אתה לא, אתה לא מתאר לעצמך את ההרגשה נפלאה שאי אפשר לתאר, הוא מחייך אליי, הוא מסתכל אליי, אני מצמיד אותו אליי כמובן לא חזק, כן?